שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון של אביב. אז לפני שמתחילים אני מזכירה לכם להירשם לערוץ ולעשות לייק לסרטון ובואו נתחיל. וואי, אני מת לדעת כבר אם זה יהיה בן או בת. כן, גם אני, מתי היא חוזרת? אמא, משעמם לי. אל תדאגי, עוד מעט היא באה, את לא תשתעממי שהיא תבוא. אוקיי. וואי, אני מקווה שזאת תהיה בת, הכי כיף שזה יהיה בת. אני חושבת שזה יהיה בן, כי תמיד אם אנחנו רוצות שזה יהיה בת, אז זה בסוף בן. כן, אבל אני רוצה שזה יהיה בת, אולי שזה יהיה בת. גם אני רוצה שזה יהיה בת. דין דון! ייי! אמא הגיעה! אמא, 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 אמא! חמודה שלי, מה קורה? אמא, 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 זה בן או בת, זה בן או בת, זה בת או בן, זה בת או בן, אוקיי, בואי אני אגיד לכולם. אוקיי, חבר'ה, אני אגיד לכם עכשיו. שבו על הספה. אוקיי. תהי פה. ייי, אני כל כך רוצה לדעת כבר אם זה בן או בת. בובה חמודה. תהי פה. בסדר. אז, עכשיו אני אגיד לכם. וזה, או זאת, טופין, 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 טופין. בן! וואו, איזה בן, איזה כיף. וואו. כן, בן. האמת שקצת רציתי בת, אבל זה בסדר. כן, זה בסדר. טוב, אז עוד כמה חודשים את צריכה לחכות עד שהוא יצא? אני לא יודעת, איזה 2 חודשים, 3. יואו, איזה כיף לך. אנחנו לא עומדים להביא עוד ילדים. יש לנו מלא ילדים. יש לנו איזה 1, 2, 3, 4 ילדים. יואו, לא ספרתי את הבא. כאילו, לא ספרתי אותו. לא משנה, יש לנו מלא ילדים. יואו, מעולה. טוב, אני הולכת שנייה להתקלח טיפה. תעשו מה שבא לכם. אוקיי, סיימתי את המקלחת שלי. אני אעשה שנייה פיפי. סיימתי. בלילה. אוקיי, ילדים. כבר לילה, צריך ללכת לישון. בואי חמודה. קדימה למיטות. אנחנו לא עייפות. קדימה, לישון. לישון. רגע, שכחנו, אנחנו צריכות פיג'מה. כן, מה חשבתם? אוקיי. אני רוצה את הפיג'מאיות. יאללה טוב. אני אקח גם את הפיג'מאיות, היא הפיג'מה הכי טובה בעולם. ואני אוריד את הסיכה היום. טוב. טוב, גם אנחנו צריכות לישון. ממי, בוא, הולכים לישון עוד מעט. אוקיי. טוב, אני הולכת לישון, לילה טוב. אני אחליף לפיג'מה. אני אשים את זה פה. אוקיי, בוא נעלה למעלה ונעשה שנייה נלך לישון. אוקיי. יאללה, נעלה. הגענו למעלה. טוב, אנחנו הולכים לישון. גם אני אלך לישון. מה זה? למה קר פה כל כך? אוי, יורד שלג, אמא קר פה מאוד. אני יודעת שקר, אבל זה מה שיש, כאילו. אתה רוצה לבוס סוויצ'ר? לא, אני שם ככה. בבוקר. הפסיק לרדת שלג. בוקר טוב. סוף סוף חם ונעים פה.
וואי, איזה חדר יפה הצבנו לתינוק, תסתכלו. אוקיי, זה החדר שהצבנו לתינוק. זאת המיטה שלו. פה אנחנו נחליף לו חיתולים. וואי, איזה תינוק חמוד, אני מת שהוא יצא כבר. טוב, אני יורד למטה טיפה. בנות, קומו כבר, בוקר כבר. בוקר טוב עולם. מה שלום כולם? אני אלבש את זה הפעם עם האוזניים האלה. אני אלבש את זה ואת זה. החלפנו בגדים, איזה מגניב. כן, זה מגניב. יוהו, איזה כיף, איזה כיף. מתי את חושבת שאמא שלי תוליד? לא יודעת, מחר? כן, מחר. כמה זה חודש? היא אמרה בעוד חודשיים? חודשיים זה כמו... שעתיים! בעוד שעתיים היא תוליד! כן, שעתיים! בעוד שעתיים אמא שלי תוליד. זה לא עובד ככה, אתם לא תבינו. מה זאת אומרת אנחנו לא נבין? אנחנו נבין הכל! אתם לא, אתם אפילו לא יודעות כמה זה חודש. אנחנו יודעות כמה זה חודש, זה כמו 60 דקות. נו באמת. 60 שעות? לא. 60 שבועות? ממש לא. 60 ימים? אוקיי, די. הוא לא מבין, אנחנו יודעות הכל. מה זה התכונה שמשהו טיפונת מרושע? אוקיי. קומי כבר! מה קרה? בוקר. סתם, רצינו לעבור. וואי, משוגעות. טוב, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב, בוקר טוב. וואי, כל כך משעמם. אוי, התחיל לרדת גשם. וואו, גשם, אני אוהבת גשם. וואו, יורד גשם. זה קר. בואי נתקלט. בואי נלבש משהו חם. זה חם. אני אלבש את זה. עם השיקות האלה. וואי, כמה פעמים אנחנו מחליפות בגדים ביום. לא יודעת. אני צריכה משהו מאוד חם. זה די חם, זה לא מאוד חם, אבל זה מספיק חם. אוקיי, נשים סיכה הזאת, כי היא יפה. גשם, גשם, מטפטף, גשם, גשם, איזה כיף. גשם, גשם בשמיים, גשם, גשם, אז רציתי להגיד לכם שכאן נגמר עוד סרטון של אביב. אז תעשו לייק אם אתם רוצים שהתינוק יצא מהבטן כבר, וזה יקרה בקרוב, אני מבטיחה. אז ביי.